זה מה שהולך להיות לנו בעצם העניין. בזמן שהמשבר בצהל צובר תאוצה, ובחיל הים הוקפה שירותו של סגן מפקד החי לאחר שהודיע שלא התייצב לשירות מילואים בהתנדבות, חבר הכנסת מתן כהנה מנסה לתקוע את האצבע בסכר ומציע מתווה פוליטי חדש. פרשננו רועי שרון וסלימן וסוודי יהיו כאן כדי להסביר ולבאר. בצל החקיקה המשפטית והמחאה ולנוכח ההתראות של בכירי מערכת הביטחון באשר לכשירות צהל בדרגים הביטחוניים והפוליטיים, אנשים כבר מדברים לפרוטוקול מתוך הנחה שבאופק צפויה ועדת חקירה שתחקור את אירועי התקופה הזו. ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, שכבר הכיר ועדת חקירה אחת או שתיים, יהיה כאן כדי להסביר איך מתכוננים לזה. וגם על המתח המובנה בין הדרג הפוליטי לדרג הצבאי בישראל, כאשר ראש ממשלה מנחה את הרמטכ"ל לשמור על כשירות הצבא, אבל לא נותן לו כלים לעשות את זה. ואז עולה שאלת האחריות והסמכות. הדוקטור עידית שפרן גיטלמן, חוקרת חברה וצבא, תהיה כאן כדי לנסות לנתח. ולאחר עשור הושקע היום הרכבת הקלה בגוש דן. האם חייהם של התושבים עומדים להשתנות? והאם מדובר בשובר שוויון או בהקלה מקומית שלא תפתור את בעיית הפקקים? הפרופסור גלית כהן בלנקשטיין מהאוניברסיטה העברית תהיה כאן לנסות לנתח את העניין הזה. ובזמן שהפוליטיקאים בקואליציה מתכוונים להעביר את חוק הגיוס, חוק האי-גיוס שנותן פטור לחרדים מגיוס לצהל, הרב יונתן רייס פועל להקים ישיבות הסדר חרדיות. הרב רייס הוא מיוזמי מתווה הגיוס של גנץ ואטיאס, והוא יהיה איתנו כאן בהמשך. עצם העניין, הפסקה קצרה, מיד מתחילים. ב-18 באוגוסט הרכבת הקלה מגיעה לתל אביב יפו, ותענוע בעיר בעיקר מתחת לאדמה, רכבת תחתית של ממש. חיכינו לה בקוצר רוח, אבל לא נחנו לרגע. הסבנו עשרות מרחבים ציבוריים למרחבי הליכה מזמינים, וגם למקומות בילוי אורבניים. סללנו עשרות קילומטרים של שבילי אופניים בטוחים ורציפים, וגם הוספנו עשרות נתיבי תחבורה ציבורית. השינוי כבר כאן. מזמינים אתכם ואתכן לנוע ללא הפסקה בעיר ללא הפסקה. אז אנחנו חזרנו ואנחנו מתחילים איתכם, סולימן מסוודי, כתב התחום המדיני והפוליטי, ופרשננו לענייני צבא וביטחון רועי שרון. בוא נתחיל קודם כל, רועי, ממה שקורה בחיל הים. היום בפעם הנוספת אנחנו נתחיל איתך, סולימן. קודם כל אנחנו מתחילים עם הסיפור החדש. מתן כהנה רוצה אחדות? מתן כהנה היה רוצה שיהיה כאן ממשלת אחדות. תראה, זה משהו שמתן כהנה למעשה אומר בכמה ראיונות פה ושם כשהוא מתראיין בשבועות האחרונים, אבל היום הוא יוצא במתווה. הוא קורא לזה מתווה. מתווה כהנה. מתווה כהנה. מתווה כהנה זה לא מתווה ששולח אוטובוסים ערבים על הרכבות לשוויץ, כמו שמענו אותו פעם, אלא שהוא רוצה ממשלת אחדות. והוא רוצה... זה כהנה אחר שרצה את זה. לא, זה הכהנה הזה גם, יש לו גם הקלטות. הוא רוצה ממשלת אחדות עם לפיד, גנץ ונתניהו, שיכהן בממשלה הזאת לשנתיים, ואז הולכים לבחירות. זאת אומרת, זה לא ממשלה רוטציונית, אלא ממשלה קואליציונית, שלפיד וגנץ, שניהם כבר חבולי קואליציה עם נתניהו, כל אחד בדרכו שלו. הם אמורים לוותר על שאיפותיהם להיות ראש ממשלה בקדנציה הנוכחית, ולחבור אני בטוח ששניהם הסכימו איתו. השניים לא מסכים איתו יותר מזה, הוא גם כותב את הפוסט הזה מבלי להתקן את יושב ראש המפלגה שלו, בני גנץ. תראה, אבל כן יש היגיון בהצעה הזאת שלו לפחות מבחינתו. כי הוא אומר, אני טייס לשעבר, אני איש חיל האוויר, אני עדיין בקשר עם אנשים שמשרתים, אני רואה את מה שקורה שם, ואני רואה איך זה משפיע. ואתה ראית כבר מה צייצו עליו בטוויטר? ראיתי. אותו בטוויטר מצולם עם שלמה פילבר, אחד היועצים הקרובים ביותר לבנימין נתניהו, למרות שהוא עד תביעה כלשהו נגדו במשפט תיק 4000, ועדיין מי שעושה סקרים מאוד מחמיאים לבנימין נתניהו. כן. מקרה או לא מקרה?
אני, האמת שאני לא יודע להגיד לך. יכול להיות שיש סקרים שמראים לו שהם כן רוצים ממשלת אחדות. הבעיה, יואב, ואתה יודע את זה יותר ממני, זה לא מתכנס. האירוע הזה לא מתכנס. לא. אתה רוצה להכניס את גנץ לממשלה כזאת, אם תצליח איכשהו להכניס אותו, אתה לא תביא את מספר 2 שלו. לא את 2 ולא את 3. גם גדי אייזנקוט מתנגד, גם גדעון סער מתנגד. ואתה רוצה גם להכניס את לפיד לאירוע הזה, שזה בכלל חיסול של שתי המפלגות, גם המחנה הממלכתי וגם יש עתיד. אני מניח שזה גם באמת משאלת לב של מתן כהנא, כי בכל זאת הוא בן אדם מאוד ממלכתי. וגם נראה לי שהוא מאוד מנסה, אחרי קדנציה מאוד קשוחה שהייתה לו כשר דתות וסגן שר דתות, הוא רוצה לחזור לאגף היותר ימני. נכון, יכול להיות, יש בזה משהו. הבעיה גם שכשאתה רואה את הבן אדם שראה מה היה בממשלה הקודמת, ואיך שניים מימינה עזבו את המפלגה ועברו להיות שרים בליכוד, כן. אז התגובה הפבלובית תהיה, הנה עוד אחד מימינה שרוצה, כן. שריון בליכוד. בסוף, אני מניח שמצד אחד יש את כהנא שיודע מה המספרים ועד כמה זה באמת משפיע על חיל האוויר, אבל יש גם את השאיפות הפוליטיות שלו, וזה לא פסול. עכשיו גם חיל הים רואי שרון? מה הסיפור? לא, מה זה עכשיו חיל הים? הם עושים פה אולי איזה ניסוי שעלול יכול, עשוי להשפיע על, גם על משרתי המילואים, גם בחיל האוויר. חיל הים פה הולכים על מהלך שבחיל האוויר נזהרו ממנו, עד עכשיו מתוך הבנה. לא, עוד לא הושעת טייס, נכון? אולי אחד רק. עוד לא הלכו על צעד כזה של הקפאה, הם לא קוראים לזה הדחה, הם קוראים לזה הקפאה, אבל זה אומר שעכשיו הכדור בידיים של מפקד חיל הים, גם עם אותו תת אלוף עכשיו בחיל הים, אומר, אוקיי, עוד שבוע, שבועיים, אומר, טוב, אני חוזר למילואים. הוא לא יכול לקבל את ההחלטה הזאת בעצמו. מפקד חיל הים יצטרך להחליט אם הוא מאשר לו, יעשה איתו שיחה, יסכמו מה כן, מה אבל לא. אז למה התגובה בחיל הים חריפה יותר מאשר בזאת של חיל האוויר? זה, יגידו לך, עושים פוליטיקה גם בצבא? יש יחידות כאלה תומכות יותר בנתניהו וכאלה שתומכות יותר במחאה? לא, זו רק השערה שלי. פשוט בחיל הים יכולים לקחת את הסיכון שהאי ההתעצבות, התופעה הזאת תתרחב, לא יגרם נזק גדול לחיל הים. חיל הים לא מבוסס על אנשי מילואים כמו חיל האוויר. חיל האוויר כל הטייסים, חצי מהטייסים הם אנשי מילואים. אותו קצין הוא המחליף של מפקד חיל הים בחירום. זאת אומרת, הוא אחד המחליפים, אבל הוא איש מילואים. כן, הוא יושב על הכיסא שמנהל את הלחימה של חיל הים מבור השליטה, ובחירום כמובן, וזה תפקיד שדורש המון המון ניסיון, המון המון ותק, ואין הרבה כאלה, אבל ברור שכבר ימצאו לו מחליף. גם במטה השליטה של חיל האוויר יש מחליפים לאלה שלא מגיעים, אבל הם מחליפים שהם פחות טובים מאלה שעושים את התפקיד הזה בצורה הכי טובה שיש לחיל האוויר להציע. אתם לבשתם חג, אני רואה, אתם שניכם מאוד חגיגיים. למה? כי בנימין נתניהו גזר את הסרט, ואפילו לקח לעצמו חתיכה קטנה מתוך הסרט הזה של הרכבת הקלה. בואו נראה את הקטע מהנאום שלו. קודם כל, הקו האדום, בהמשך לקו הירוק וגם לקו הסגול וגם למטרו, רשת אחת שמשרתת את אזרחי ישראל. יוכלו לנוע במהירות, בפתיחות, בשקט, כל האזרחים, כולם, בלי יוצא מן הכלל. אלה שתומכים בנו, אלה שמתנגדים בנו, הם כולם השתמשו ברכבת הזאת. כולם. כבר מחר. חוץ מאלה שרוצים להשתמש בה בשבת. כן, התרגשתם? האמת שזה אירוע מרגש. אני מודה, זה, מעבר לזה, גם כתושב תל אביבי חדש, זה אירוע מאוד חדש, מאוד מרגש ומאוד חשוב, רק שזה היה אמור לקרות לפני כל כך הרבה זמן. 30 שנה. וגם ראינו את הציוץ שאלה נתניהו, שהוא התחיל את השיחות על הדבר הזה בממשלתו ב-1996. נכון, נכון. ורק עכשיו, הקו החדש מתוך 3 קווים, נחנך. זה כן אירוע מרגש וכן אירוע טוב, רק שזה היה אמור לקרות לפני הרבה זמן, ועצוב כאן, אני שם את העניין הפוליטי בצד, זה המקצועי. כמה זמן לוקח, כן. לעשות כאן דברים שקיימים במדינות אחרות, זה מה שעצוב. רואי. די עם החמיצות הזאת. לא, אבל לא, אמרתי, זה לא חמיצות. אתם ראיתם, אבל מה הכותרת מהאירוע הזה? זה שאימא של נתניהו נולדה בפתח תקווה. זה בעצם כל הסיפור היה. על זה צריך היה להתרגש. גם אני נולדתי בפתח תקווה. נו, אתה רואה? עוד כותרת. נו, הנה יש כותרת. רואי שרון, סולימן ומסוודה, תודה רבה לכם. תודה. ושלום לראש הממשלה לשעבר יהוד אולמרט, באולפן שלנו בתל אביב. שלום וברכה. ואתה התרגשת היום עם חנוכתה של הרכבת הקלה בתל אביב? גם אתה כבר תושב תל אביב כמה שנים.
אני התרגשתי כשחנכנו את הרכבת הקלה בירושלים לפני הרבה שנים. היות ואני הייתי זה ש... התחיל את הפרויקט. התחיל את הפרויקט וגם השלים חלק ניכר ממנו. ובהזדמנות הזאת אני רוצה גם להגיד למה בירושלים יש רכבת קלה שעובדת כבר שנים ובתל אביב לא. כי בירושלים, עיריית ירושלים בנתה את הרכבת הקלה. החברה העירונית שלנו, מוריה, הייתה אחראית על ביצוע הפרויקט הזה, ואנחנו אלה שדחפנו. הממשלה כמובן עזרה במימון, מטבע הדברים, זה פרויקט לאומי. כן. בתל אביב הממשלה התעקשה להיות זו, הממשלה של ראש הממשלה הנוכחי, במשך שנים רבות התעקשה להיות זו שבונה ועשתה כל שגיאה אפשרית. והחליפו על עשרות חברות בדרך ובכרזים. שלומיאליות בלתי רגילה. אז כשאתה שואל אותי מה הרגשתי כשאני ראיתי עכשיו את התמונות, לא בדיוק עקבתי אחרי ההצגה של מירי רגב ושל ראש הממשלה ושל בני משפחתו שהיו שם, זה היה נראה לי נלעג. וזה שחקנים בהצגה, okay. הם שיחקו בהצגה. בוא נדבר אבל על הדברים שבאמת מעסיקים אותנו, ואתה גם מכיר את זה כמי שישב בתוך האקווריום וניהל את המדינה בין 2006 ל-2009 כראש הממשלה. נדמה שעכשיו ראשי מערכת הביטחון מדברים לפרוטוקול. נתקלת בזה? ראית את זה? הרי קורה לעתים נוכח, לנגד העיניים שלך, אפילו בתקופת מלחמת לבנון השנייה, לא? לא היה שום דבר דומה לזה, לא הייתה שום אווירה דומה לזה. הייתה בכלל גישה שונה לחלוטין. אני תמיד עודדתי את כל האנשים, במיוחד אנשי מערכת הביטחון, לתפקידיהם השונים. יש כאלה שהם בצבא, במודיעין, במוסד, בשבק וכו'. תמיד אמרתי להם, תגידו את כל מה שעולה על דעתכם. לעולם אל תדברו אליי מתוך הנחה שיש דברים שלא נוח לי לשמוע ויש דברים שאני רוצה לשמוע. ודווקא עמדת בראש הממשלה כאשר ועדת בדיקה ממשלתית בודקת את המלחמה שאתה ניהלת. בכלל לא, זה לא העסיק אותי ולא הטריד אותי, ואנשים הרגישו לחלוטין חופשיים כשהם היו בלשכה לדבר כל מה שעולה על דעתם, והרבה מאוד פעמים הם אמרו לי דברים שהיו בעמדה שונה לחלוטין מהדברים שאני חשבתי. תמיד אמרתי להם, תגידו את כל מה שעולה על דעתכם, תזכרו כמובן דבר אחד שבסוף אני מחליט. אבל אני רוצה לשמוע את הכל מכל הזווית אפשרית, מכל עמדה אפשרית, גם דברים שהם מתנגדים לחלוטין לעמדות שאתם חושבים שאני אוחז בהן. אבל הנה, במסגרת ועדת הבדיקה הזאת, ועדת וינוגרד, שבדקה את מלחמת לבנון השנייה, הרמטכ"ל דן חלוץ מתפטר מתפקידו במהלך הדיונים הראשונים האלה אפילו של הוועדה הזאת. לא, לא, יואב. זיכרון זה לפעמים מתעתע. דן חלוץ התפטר לאחר הדוח הראשון של הוועדה, ובלי שום קשר לדוחות של הוועדה, הוא התפטר בסוף פברואר 2007, כאשר הוא סיים את השלב הראשוני בתחקירים שהוא הנהיג במערכת הצבאית. התחקירים האלה היו תחקירים יסודיים, ללא שום פשרות וללא שום הנחות לשום גורם, כולל במערכת הצבאית, כפי שצריך היה לעשות, והוא זכה למלוא הערכה. ואני מאוד לא רציתי שהוא יתפטר. אני חושב עד עכשיו, העובדה שדן חלוץ התפטר הייתה עבדה גדולה על הצבא. ועכשיו אתה חושב שראשי מערכת הביטחון צריכים להניח את המפתחות נוכח העובדה שהם מטריעים בשער, נוכח הירידה בקשירות של צה"ל בגלל הרפורמה או הפיכה המשפטית, תבחר אתה את הביטוי שאתה רוצה להשתמש בו, ו... ראש הממשלה מנסה לסחור את פיהם. אני חושב שזאת תהיה, זה יהיה פתרון קל ולא אמיץ. אני חושב, ואני לא חושב שמישהו מהם, אני מכיר אותם היטב, את כולם. עם כולם עבדתי. גם הרצי, שהוא איש צבא אמיץ לב, יוצא מן הכלל, באמת רמטכ"ל יוצא מן הכלל, וגם דדי ברנע, ראש המוסד, וגם רונן בר, אנשים כולם יוצאים מן הכלל. הפתרון הלא אמיץ יהיה לברוח. זאת אומרת שאתה מצפה מהם לשמור על תפקידיהם
מול ממשלה שבמידה מסוימת קשה להם מאוד לעבוד מולה. אם ייווצר מצב, כפי שהם צוטטו כבר, או לפחות חלק מהם צוטטו, אם ייווצר מצב שבו תהיה החלטה או פסיקה של בית המשפט העליון, וראש הממשלה ייתן הנחיה או יורה, כפי שהוא חושב לנכון, לעשות משהו שעומד בניגוד לפסיקה של בית המשפט העליון, כל אחד מהם יצטרך לקבל החלטה למי הוא מציית. למי הם צריכים המשפט, לציית? תראה, אמר כבר, אין ספק שלבית המשפט, ונדמה לי שאחד מהם או שניים מהם צוטטו, אני לא רוצה לדבר בשמם ולא רוצה לחייב אותם, אבל הם צוטטו, שהם במקרה שתהיה התנגשות כזאת, הם יקבלו, הם יצייתו לגורם הנכון. אבל הנה, המפכ"ל אמר את זה גם אתמול באופן פומבי, מול המיקרופונים והמצלמות, ואז השר לביטחון לאומי אומר לו, לא, אתה טועה, אתה צריך לעשות את מה שאנחנו אומרים לך, ואנחנו בתקופה של בחירת מפכ"ל חדש, זה לא מסר נורא ברור? תראה, א', הטרוריסט בן גביר אמר מה שאמר, וזה חלק מהמצוקה שבה נמצאת היום מדינת ישראל, שטרוריסט מורשע 9 פעמים נדמה לי, ומואשם 10 פעמים, הוא השר לביטחון לאומי שצריך להילחם בטרור, ולמעשה הוא זה שמעודד טרור נגד הפלסטינאים בשטחים בצורה בוטה ואכזרית ומנובלת ונבזית, שגורמת לנזק אדיר ביותר, קודם כל מוסרי בתוך מדינת ישראל, וגם לנזק למעמדה הבינלאומי של מדינת ישראל. אז הוא אמר, אני מקווה שהמפכ"ל הזה, okay. במידה ובתקופה הקרובה יקבל הנחיה שעומדת בסתירה לדין, אז הוא יפעל כפי שהוא אמר על פי הדין, אומר, ואם יהיה ככה בעתיד, שגם בעתיד יהיה מפכ"ל שיציית לדין ולא לפושע. אתה היית ראש הממשלה כאשר מינית את דניאל פרידמן לתפקיד שר המשפטים, אני הייתי אז כתב פוליטי ברשת ב', ואז נאמר לי בצורה מאוד ברורה על ידי אנשים בסביבה מאוד קרובה אליך, אחת המטרות זה פיצול משרת היועץ המשפטי לממשלה, קצת החלשה של מערכת אכיפת החוק, וזה היה בתקופה שבה גם אתה היית נתון בחקירות. אז אני מה חושב ההבדל? הרעיון לפיצול משרת היועץ המשפטי לממשלה צצה בממשלה שלך. לא הייתה עובדה אחת נכונה בכל מה שאמרת. המינוי של דניאל פרידמן הוא שלך. תרשה לי. קודם כל, מעולם הסוגיה של פיצול משרת היועץ המשפטי בכלל לא עמדה בפניי, לא הובאה אליי, ומעולם השר המשפטים לא דיבר איתי על זה, ואם הוא היה מדבר איתי על זה, הייתי אומר לו שאני מתנגד לכך. אני מתנגד לעניין הזה. אני חושב שיש מקום לעשות לא מעט שינויים במערכת המשפט, בהחלט. אף אחד לא שולל את זה. גם אלה שכל מנהיגי המחאה למיניהם, כולל כל מנהיגי המערכת הפוליטית היום, חושבים שצריך לעשות שינויים. אסור להרוס את מערכת המשפט. הוא אומר לך את זה אדם שהיו לו הרבה מאוד טענות, והוא בהחלט חש כמי שלא נעשה עמו צדק עם מערכת המשפט. אבל יש הבדל. אני באמת, היו דברים שאני חשבתי שהם היו לא נכונים ולא צודקים ולא הוגנים כלפיי, אבל מעולם לא עלה בדעתי לא לפגוע במעמד היועץ המשפטי, לא לפגוע במערכת המשפט. ואותו דבר גם דני פרידמן. השינויים שדני פרידמן דיבר עליהם, לא דיברנו על שינוי הרכב הוועדה למינוי שופטים, לא דיברנו על שינוי, okay. בזמנו שדיברו על שינוי שיטת הסניוריטי, אני פסלתי את הכוונה הזאת לגבי מינוי של שופטים ולגבי okay. מינוי של נשיא בית המשפט העליון. אני רק רוצה להסביר מדוע. משום שאני חששתי שזה יכניס את בית המשפט העליון לתוך איזשהו פריימרי okay. של מתמודדים בין השופטים מי יתמנה, ולכן עם כל החולשה שיש בשיטה הזאת, היא עדיין עדיפה על פני שיטה אחרת. במילים אחרות, בעבר היינו בעד שינויים מינוריים, מאוזנים, מתואמים עם כל הגורמים, היינו נגד הרס המשפט, ומה שעושה עכשיו ביבי והכנופיה שלו, זה להרוס את מערכת המשפט, להרוס את העקרונות הבסיסיים ביותר שעליהם הייתה בנויה הסולידריות החברתית של מדינת ישראל, וזה דבר שצריך להילחם נגדו, ואני אלחם נגדו, ואני מקווה שכל עם ישראל ילחם נגדו בכל הכוח. ראש הממשלה לשעבר, אהוד אולמרט, תודה רבה לך שהיית איתנו.
תודה רבה לכם. אז כשראש הממשלה דורש מראשי זרועות הביטחון אולי להסתיר מהציבור את המידע באשר לכשירותו של צה"ל ומנחה את הרמטכ"ל אולי בסתמיות תשמור על כשירות הצבא, איך מתמודדים המטכ"ל, ראשי השב"כ והמוסד עם השאלה איך לשקף לציבור את הפגיעה ביכולות של צה"ל וגם בכוח ההרתעה של ישראל, וזאת מבלי לפגוע בביטחון המדינה, אבל גם בלי להיראות כמי שמחוללים איזושהי הפיכה צבאית כדברי מקורבים לנתניהו. שלום לדוקטור עידית שפרן גיטלמן. שלום. את חוקרת בכירה במכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-INSS, אז בואי תנסי לשקף לנו. איך יכולים ראשי מערכת הביטחון, מצד אחד, לבצע את תפקידם, לשמור על הביטחון, ומצד שני גם לחשוף לציבור את הבעיות שנגררות כתוצאה מההפיכה המשטרית, הרפורמה המשפטית. כן, אז קודם כל, הצבא אמר לאורך כל הדרך שהם ייתנו תמונת מצב נכונה, אבל הם לא ייכנסו למספרים מהסיבות שפירטת, ואני חושבת שבסך הכל זה קו שהוא די סביר, כלומר להסביר לנו איפה אנחנו עומדים, גם לאזרחים, אבל גם צריך לזכור שכל מה שאנחנו מדברים עליו, כל ההתבטאויות של ראש הממשלה היו כאלה או אחרות, לא נעשו אל מול דיבור של ראשי המערכת הביטחון על הציבור, אלא לפי הדיווחים, אל מול דברים שהם הוציאו בתוך השיחה ובתוך התייעצות ביטחונית. כשראש הממשלה, לפי הדיווחים, נזף בהם, הוא התכוון כנראה לכותרות שיצאו בעקבות מה שמניחים איזה שהם תדרוכים שנעשו, ולפי התדרוכים האלה, הכתבים הצבאיים יצאו בכותרות. זאת אומרת, אבל את התדרוכים האלה, סביר מאוד להניח, הוציאו ראשי זרועות הביטחון, או הפרוקסיז שלהם, לצורך העניין, בכירים אחרים, אולי דובריהם, אולי יועציהם. אז לכן הכעס של נתניהו ושל ראשי הקואליציה יכול להיות שהוא מוצדק. אז תראה, ראשי המערכת צריכים לאזן בין כמה אינטרסים וכמה מסלולים שהם צריכים לצעוד בהם. אחד, מסלול אחד, זה מסלול של אמון מול הציבור. כלומר, גם הציבור צריך לדעת ומבקש לדעת מה מצבו, איפה אנחנו באים ואיפה אנחנו עומדים, במיוחד. בטח במקום במדינה שמגדירה את עצמה מדינה שמחזיקה צבא עם, כלומר הילדים שלנו, אנחנו או שירתנו או משרתים או נשרת במילואים. לגמרי, ובמיוחד בתוך תקופה שהיא סוערת והיא מצויה בתוך איזשהו קונפליקט חברתי במשבר פוליטי, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה. וזה עמוד אחד. הצו החשני כמובן, שצריך לשמור על מה ש... אני לא יודעת מה, איזה רמה בדיוק פוגעת בביטחון המדינה מכיוון של מה האויב שומע. אני חושבת שכולם מבינים שגם האויבים שלנו רואים שהמצב בארץ מבחינת היחסים בין הצבא, דרג מדיני, דרג צבאי, כשירות הצבא אל מול המילואים, לא צריכים תדרוכים של דובר צה"ל לקראת זה. ולכן אפשר ללכת באפיק של להגיד, אין לי חשדנות, אני לא חושדת בשום דבר, אני מאמינה שההתראות של ראש הממשלה והנזיפות הם נועדו לשמור על ביטחון המדינה. אבל אפשר גם לראות את הדברים בתוך הקשר ולשאול האם הדבר יכול להיות שהוא אינו קשור לשצף התבטאויות כללי שאנחנו שומעים מצד הקואליציה, כלומר זה מקרה עכשיו של ההשתלחויות והביקורת הנוקבת בועחה ממש משפטים וכינויים שאינם עולמים. כלומר, נכנס לפה איזשהו חשד שיש לנו שתי אפשרויות. אחד, זה שיש פה ניסיון, ואני אומרת אותו בזהירות, בגלל שאנחנו קצת בעולם של, לא קונספירציות, אבל קצת בעולם של השערות, אבל יש איזה, מתגנב איזה חשד שיש פה ניסיון מתוכנן לקעקע את הלגיטימיות של ראשי המערכת. וקודם כל, מה הדבר הזה עושה? איך הדבר הזה משפיע על יכולתם של ראש הבק, ראש מוסד, רמטכ"ל ומפכ"ל לקיים את תפקידם? כן, אז קודם כל פה אני אגיד משהו שהוא... כשאנחנו מדברים על הצבא, אנחנו מדברים הרבה פעמים על חוק יסוד הצבא, שאומר דרג צבאי כפוף לדרג מדיני, ואף אחד לא מתכחש לזה. אבל כאשר המטכ"ל וראש המוסד וראש השב"כ אומרים שפסיקות בית המשפט גוברות על הדרג המדיני, יש כאן... הם לא אומרים ש... תראה, גם בחוק יסוד הצבא לא מוזכר, החוק לא מוזכר מי מפרש, מי סמכותו לפרש את החוק, וגם דרג מדיני אינו נמצא מעל החוק. לכן אני שמה בסוגריים את הסיפור של משבר חוקתי, של להגיד, אנחנו נשמע להוראות בית המשפט, זה עוד לא אומר להגיד, אנחנו לא מתייחסים לחוק יסוד צבא, כי גם חוק יסוד צבא לא אומר שהדרג המדיני הוא מעל החוק, ולכן הצבא צריך תמיד להישמע לדרג המדיני. אבל אני הקדמתי כדי לומר האמון של הציבור, האמון של האזרחים ששולחים את הילדים או את הבנים או מעודדים אותם לשלוח אותם לצבא, הוא נשען על ההבנה
שדרג המערכת הביטחונית תוריד לאזרחים רק משימות שקשורות בביטחון, וכאשר יש איזשהו טרנד או איזשהו קמפיין שגורם לסדק באמון הזה, גורם לציבור לחשוב, רגע, אולי ראשי המערכת, האינטרסים שלהם הם לא האינטרס הביטחוני שלכם, אזרחי ישראל, יש להם אינטרסים פוליטיים שהם לא מגלים לכם, אז רגע, הדבר הזה הוא הרסני. אז מה שעושים לצבא זה בדומה למה שהיום מי שהיה המשנה לראש המוסד, חבר הכנסת רם בן ברק, אמר ביומן הבוקר של רשת ב' שנתניהו עושה לצבא את מה שעשה לפרקליטות המדינה ומה שעשה לגורמים נוספים, בעצם מפרק אותם? תראה, אני לא רוצה ללכת לכותרות של מפרק, מסוכן. אני אומרת, בסוף יש יש סיבות ויש תוצאות, וצריך לנהוג באחריות. וכשיוצא כזה קמפיין, וכשיוצאות כאלה כותרות, שגם דרך אגב, לשכת ראש הממשלה לא הכחישה אותם, הכחישה רק את זה שזה לא נאמר בצעקות. אז האזרחים נשארים עם הדבר הזה שיש סכנה משמעותית ואמיתית, שהדבר הזה יחלחל האמון שלהם. דוקטור שפרן גיטלמן, מה המשמעות של אמירה שאומר ראש ממשלה לרמטכ"ל, שמור על כשירות צה"ל, כאילו איזה מין הוראה כללית, כמו שאני אבקש משרון וקסלר, החזאית שלנו, תעשי טובה, תורידי טמפרטורות, כאילו, מה המשמעות של הדבר הזה? זאת אמירה, זאת פקודה של דרג מדיני לדרג צבאי? או שזאת אמירה סתמית שיש בה זריקת אחריות בדרך לוועדת חקירה? אז יפה, אז אמרת בעצם אמרת את שלושת האפשרויות. קודם כל אני רוצה לומר שבאופן כללי, גם בלי הכותרת הזאת, הדרג המדיני מציב פה את הצבא בפני אתגר מטורף שאין לו את הכלים להתמודד איתם, בגלל שאנשי המילואים הם הבעיה של הצבא, אבל הם בראש ובראשונה אזרחים, ואנחנו נמצאים פה בתווך פוליטי. ולכן כאשר ראש הממשלה ממשיך לקדם רפורמה שאפשר להיות ביקורתיים כלפי הצד, אני לא נכנסת לשיקולים ולשיפוט הנורמטיבי של הצד הזה, אבל אם אתה ממשיך לקדם את מה שאתה יודע שיוביל לאי ההתנדבות ולהפסקת התנדבות, ובאותה נשימה אתה אומר, אני מורה לך לשמור על הכשירות, אז ברור שזה כמו לשלוח אנשים למלחמה, אבל לוודא שאין להם תחמושת. מהצד השני, יגידו לך, כניעה לתביעות שבאות מהצבא כדי לשנות מדיניות, יש בה כניעה למה שמכנים בקואליציה חונטה צבאית. כן, אז א', זה לא חונטה צבאית, מדובר באזרחים שיכול, אפשר, אני מקבלת את הפרשנות שהם עושים שימוש גם בכוח שלהם וגם וגם בסנטימנט הציבורי שיש היום בין הצבא לעם. אבל אני לא מיישרת קו עם הטענה שמדובר בכוח שמשתמשים לשינוי מדיניות. מדובר באנשי מילואים. הם רוצים שיפסיקו את הרפורמה, זה החלפת מדיניות. אבל זה לא עניין של מדיניות. הצעד הזה לא נשלף כאשר קמה המדינה, סליחה, כאשר קמה הממשלה. זה היה פחות או יותר ביחד. לא, הצעד הזה, אז מדובר באנשים ששירתו במשך שנים בשנים תחת ממשלות ימין, כולל באזורי יהודה ושומרון, כולל תחת דירקטיבות פוליטיות, שלא רק שהם לא מסכימים איתם, הם ממש מנוגדים לסט הערכים האישי שלהם, ועדיין עשו זאת במסגרת החשיבות וההבנה של החשיבות שחוק יסוד הצבא אומר, אני לא יכול כחייל להחליט איזה דירקטיבה פוליטית מתאימה לי ואיזה דירקטיבה פוליטית אינה מתאימה לי. ולכן מדובר פה על צעד שהוא לא צעד פשוט, והוא צעד שהוא בא עם מחיר, ואנשי המילואים הם הראשונים להכיר את המחיר, ותרשה לי גם להגיד שאנשי המילואים ברובם הם הראשונים לשלם את המחיר, כי המחיר האישי שמשלמים בעצם הצעד הזה הוא גבוה מאוד. זה שהוא מציב את הצבא בבעיה קשה, אף אחד לא מתכחש לזה. דוקטור עידית שפרן גיטלמן, חוקרת בכירה במכון למחקרי ביטחון לאומי, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה, להתראות. ואנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד נדבר על הרכבת הקלה וגם על ישיבות הסדר חרדיות. הפסקה, מיד חוזרים. התחזית משודרת בחסות. מוכנים? סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. ליהנות מחיים טובים בסטנדרטים גבוהים. פלס דיור מוגן. התחזית משודרת בחסות. ליהנות מחיים טובים בסטנדרטים גבוהים. פלס דיור מוגן. סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. מוכנים? לא כל הדברים כאלה, זה לא הצלחתי.
זה לא נראה לי, אחי. הבאת אוכל לאוכל? הביאה לחמניה. בואו לאכול איתי, בכל ערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות משרד היברידי, מודל השכרה גמיש לחברות ולארגונים. ביול גיל אינו עובדה, הוא תחושה. רשת הדיור המוגן עד 120. כאן הגיל מרגיש אחרת. אניס מטבחים בקרוב אצלכם. וסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. גם בקיץ עוצרים במיני סופר אלונית בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. זה לא סופר, זה מיני סופר. עוברים דירה? משפצים? שומרת הזורע. ראית את כל הבית במקום אחד. העיר עולה על הקה. העיר עולה על הקה. יוצאים לסיבוב, תכף נשוב, הקרוז ייתן לי גרוב, אני שם את הכרטיס ומוב. בקלאס יש עליה דיבור, היא עולה על הפס, משדרת כותור. תל אביב על המסילה, יש ביפו מסיבה, מה חבל למי שבא, העיר עולה על הקה. זו רק ההתחלה, תרימו לקלה. תל אביב יפו מתחדשת והחגיגה מתחילה. ב-18 באוגוסט העיר עולה על הרכבת הקלה. מוכנים? אתה שכן החדש, ברוך הבא, הבאנו עציץ. זה לא עציץ שלי? נו, אז זה יתאים לך, בוא לבית. טוב. לא תזמין לקפה? איזה קפה? אני צריך עוד לנקות ולפרוק וארגזים, להתקשר לחברת חשמל, להעביר את כל החשבונות על שמי. לא חרם על השיחה, שלח וואטסאפ. וואטסאפ? שקה, תסביר. אם הבאתם דירה וצריך להנחן פרטים בחברת החשמל, אפשר לשלוח וואטסאפ. בוא נה, הסתדרתי. אולי גם תעזרו לי עם הארגזים. זה שביר? אז אני אניח בעדינות. איתכם גם בוואטסאפ, חברת החשמל. אז זה לקח יותר מ-10 שנים לבנות את התשתית הזאת של הרכבת הקלה בערי גוש דן. שלום לפרופסור גלית כהן בלנקשטיין מהאוניברסיטה העברית. את חוקרת מדיניות ציבורית אבל מתמחה בתחבורה. תגידי, זה game changer או שזה מאוחר מדי, וזה בכלל הקו האדום הזה היה נכון ללפני 30 שנה כשתוכנן, והיום לא ייתן מענה לכלום? לא, זה לא בשתי הקצוות. הרכבת הקלה הזאת בהחלט תהיה משמעותית לחלק ניכר מתושבי גוש דן, בעיקר לאלה שגרים ליד התחנות שלה. בין פתח תקווה, דרך תל אביב, בני ברק, לבת ים. נכון. אבל זה לא גיים צ'נג'ר במובן הזה, שרוב האנשים שמשתמשים בתחבורה הציבורית עדיין ניסו באוטובוסים. גם בירושלים יש רכבת קלה, רוב האנשים שמשתמשים בתחבורה ציבורית. זה בגלל שהמסלולים הם גם מאוד מאוד קצרים בסופו של דבר. עד שכבר עושים את זה, לוקח המון שנים לעשות את זה. בסוף הדרכים קצרות, זה לא תופס. אי אפשר לתת שירות אינטנסיבי ברכבות. בשביל זה יש אוטובוס עם רכבת, היא בדרך כלל מרכזת הרבה מאוד ביקושים בדרך המרכזית, וכדי להגיע אליה צריך את האוטובוסים, את האופניים. איך זה עובד כל כך טוב במקומות אחרים, במדינות אחרות, בערים בינלאומיות אחרות? כל כך יפה המטרו עם התת-קרקעיים האלה, שחלקם גם לפעמים יש גם מטרו תת-קרקעי וגם רכבת קלה למעלה, וגם שירות אוטובוסים, איך זה עובד כל כך טוב שם? למה אנחנו כל כך נכשלים? קודם כל, אם תגור שם, לא רק תתייר שם, אז יהיו לך תלונות גם למערכות השונות האלה. והיסטורית, אירופה, אחרי שהיא נחרבה, אחרי מלחמת העולם השנייה, השקיעה הרבה מאוד בתשתיות
חדשות, ואנחנו לא נחרבנו ולא... לפחות לא פיזית, יש כאלה שטוענים שיש חורבנים אחרים. תגידי, הנגישות של התחנות מספיק טובה? למה? להגעה, יש טענה על כך שלא נבנו מספיק תאי שירותים. אפילו העניין של תיקוף הכרטיסים שלא מתבצע בניגוד לירושלים שזה נעשה בקרונות, כאן זה יהיה בתחנות עצמן, זה נראה לי... זה תחלופה לגיטימית לכרטס בתחנות ולא ברכבת עצמה, כי כשאתה מכרטס ברכבת עצמה, אתה לוקח לך יותר זמן להיכנס. אבל צריך לדאוג שיהיה מספיק מקומות לכרטס. זה כל מיני שאלות תפעוליות שעוד יכולות להשתנות במהות. זה לא המהות. מה הופק מהלקח? איזה לקחים הופקו בהקמת הרכבת הקלה בתל אביב, לעומת הרכבת הקלה הפועלת כבר יותר מעשור בירושלים? אז באופן אירוני, אחד הלקחים החזקים שהופקו בתל אביב, אחרי שראו מה קרה בירושלים, שזכיין פרטי קיבל את הזיכיון לבנות, להפעיל ואז להעביר, ומבקר המדינה כתב הרבה מאוד דוחות על הבעיות של לעבוד מול זכיין פרטי, שהפעיל המון המון כוח ולא נתן שירות מספיק טוב ולא התקדם מספיק מהר, ואז כשהתחילו לעשות את המכרז בתל אביב, והזכיין שם בעצם עוד לא עשה סגירה, הרגישו שאם אנחנו לא קשוחים עם הזכיין, אז אנחנו עוד פעם ניכנס למערכת יחסים, והלאימו, זרקו את התינוק עם המים. וזה לקח עדיין המון שנים. נכון, נכון. אז אני אומרת, באופן פרדוקסלי, דווקא למידת הלקחים הובילה לא עבדה בדיוק. לבעיות אחרות. אבל אם אנחנו לוקחים עכשיו רכבת קלה, יחד עם נתיבי תחבורה ציבורית שנעים יותר בכניסות וביציאות מהמטרופולין, תוסיפי לזה את אגרת הגודש, אנחנו בדבר הזה בעצם מתחילים להתמודד באמת עם בעיית התחבורה בגוש דן. בוודאי, אבל הנתיבי תחבורה הציבורית, ראש הממשלה היום סגר את העיר תל אביב לשעות רבות, נכון. כדי לגזור את הסרט. אתה לא תראה אותו גוזר סרטים בנתיבי תחבורה ציבורית. זה הרבה פחות סקסי. ובטח שהוא לא יעמוד ויתגאה שהוא עושה אגרות גודש. זה הדברים שקשה לעשות. למרות שלוקח הרבה שנים לבנות את הרכבת הקלה, כיף נורא לגזור אותה ולהניח את זה. ומה שמתבקש... זה להשקיע באוטובוסים, כי האוטובוסים הם השלד של התחבורה הציבורית גם בירושלים. אבל הם מזהמים פי אלף. אז יש היום מעבר, יש תוכנית אב מצוינת למעבר לאוטובוסים חשמליים. הבעיה של האוטובוסים זה שהם לא יכולים לנסוע כי המכוניות מפריעות להם. וצריך להוציא את המכוניות מהכביש. ובשביל זה צריך או לתת באמת נתיבים יהודיים לאוטובוסים, או לעשות אגרות גודש. בתל אביב מצאו פתרון. פשוט הכל חפור, את לא יכולה לנסוע ברכב פרטי, או אופניים, או ברגל, או אם נשאר לך, זה גם אוטובוס. אבל זה לא מתפקד. כן. אם אתה רוצה מטרופולין מתפקד, אז אתה חייב לתת לאנשים את היכולת להאמין בתחבורה הציבורית, והיום רכבת נחשבת למשהו שמישהו שלא מוכן לנסוע באוטובוס, אולי יהיה מוכן לנסוע ברכבת, אבל אם נשפר את האוטובוס, יכול להיות שגם לאוטובוס. באתי חמוץ, ואת דווקא הצלחת להראות גם את המתוק בתוך הרכבת הקלה הזאת. הפרופסור גלית כהן בלנקשטיין, תודה רבה לך. ועכשיו ננסה לדבר על מה, איך מתמודדים עם האיומים של בכירים ביהדות התורה, נוכח חוק הגיוס, החוק שהקואליציה הצפויה להעביר בכנס החורף הקרוב, וזה יהיה החוק לפטור גורף מגיוס לצבא לצעירים חרדיים, ומול התופעה הזו של, שבעוררת הרבה מאוד מחלוקות על אי שוויון בחלוקת הנטל, יש ניסיון לעודד ישיבות הסדר חרדיות שישלבו לימודי תורה ושירות של חרדים בצבא, ומצטרף אלינו הרב יונתן רייס, שלום. שלום וברכה. ואתה מייסד וראש ישיבת חדוותה, שהיא כבר עם 3 ישיבות, נכון? והיום זה יום חג, לא? באיזה בית? היום היה לך גיוס. היום היה גם גיוס של קבוצת תלמידים איכותית, שהרגישו תחושת מיצוי והחליטו שהם, הקונספט הישיבתי הקלאסי לא מתאים להם. אפשר לאתר מי הם הפוטנציאל לבוא לישיבה שלך, שמשלבת לימודים, קודש וחול ושירות צבאי? אפשר לאתר אותם? אני לא צריך היום לאתר, כי היום זה יום חג לעולם הישיבות. הרבה מאוד, עשרות אלפי תלמידי ישיבות התחילו היום את ראש חודש אלול, את הזמן בישיבה. אבל לצד החג הגדול, שבאמת, שהרבה בחורים יושבים ושוקדים בלימוד התורה, ישנה היום בעיה אקוטית בחברה החרדית, שבעצם לא מתכתבת עם כל מה שהולך בחוץ,
שיש גם הרבה מאוד נערים שלא התחילו את הישיבה היום. ומה שאותי מעציב, שבמקום לחוקק חוקי יסוד על ערך לימוד התורה, שלדעתי הוא בקונצנזוס לימוד התורה כערך בסיסי במדינת ישראל, ההנהגה הפוליטית לא מעוניינת ולא עושה... למה? כל, בשביל לדאוג למסגרות חלופיות לתלמידים האלה. למה הם לא עושים את זה? כי יותר קל זה לעסוק בלימוד התורה, לדאוג לבחורים שיושבים ולומדים. זה הרבה יותר מורכב, גם מבחינת התהליך החברתי שעובר על החברה, לשלב בין לפתוח מסגרות חדשות שהן חדשניות, אבל מה נעשה, הוא צורך החברה כיום. אבל פעם זה היה אחרת הרי. מזמן מזמן, יש הפסוק מתוך במדבר פרק א', פסוק ג', שאומר, מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא בישראל, תפקדו אותם לצבאותם, אתה ואהרון. מצווה שיורדת ממשה לאהרון. אז איך קורה שמצווה לשרת בצבא הופכת לדחף פוליטי, לפטור לשירות בצבא? קודם כל, אני לא רוצה פה, לא הגעתי בשביל למסור שיעור תורה, כי אנחנו גם קוראים עוד שבועיים, איש הירא ורך הלבב, שלא יצא למלחמה, ואיש הירא זה לא בן אדם שאין לו שרירים, אלא זה בן אדם שלא כיוון טוב בתפילה, לפי פרשנות רש"י. אז אני רוצה להתמקד בתהליך החברתי, ואני בעשר שנים האחרונות, אני גויסתי בכפייה לצבא, הייתי משתומד, וכך נחשפתי לכל הסיפור הזה, של כל האירוע הזה של גיוס חרדים. האירוע פה הוא לא שוויון בנטל. ברור שאני מזדהה עם תחושה של ציבור שלם שאומר, למה אני צריך לעשות את זה וציבור אחר לא. יש פה, אבל בעצם, אירוע תרבותי, פער, התנקשות בין תרבויות, משהו הראשונה. ושום חוק לא יחליף תהליך חברתי ולא יקדם את האירוע הזה. התנקשות בין התרבויות זה הכוונה שהחשש של הקהילה החרדית מחילון, מחזרה בשאלה, של מי שמתגייסים לצבא? עוד הרבה לפני. גם אני ישבתי גם עם ח"כים חרדים. אני לא מקבל את הטיעון הזה שבגלל לימוד התורה לא רוצים לשלוח לצבא. מבחינתי, גם אם בחור לא לומד תורה, למה שהוא אמור להיות בכור היתוך חילוני? יש עוד ערכים שאני מחנך את הבן שלי, והצבא זה כור היתוך חילוני. ברור לכולם שאם הבן שלי או כל צעיר אחר יגיע בלי הכנה והכוונה, כי בסוף בישיבות, צריך להגיד את האמת, מתעסקים בלימוד תורה, לא מתעסקים בזהות, לא מתעסקים בהשקפה, לא בונים את הרוח של הבחור, לפחות בשנים הראשונות, מה עם האתגרים של שנים, החברה. שבע שנים אתם מפעילים את חדוותה, וזה מחזור שלישי. האם יש אחוזים גדולים יותר של יציאה בשאלה של מי שעברו דרכך, מאשר בחברה הכללית החרדית, שלא מתגייסת? אצלי אין אפילו תלמיד אחד. אחד? אפילו אחד שיצא בשאלה. באמת? מה זה לא פשוטה. במקום שנתעסק כל היום ביעדים וסנקציות וגיוסים ואיך מגייסים, אני הייתי אחרי תחום חרדים בחיל התקשוב. ראיתי שהעסק לא עובד. אמרתי, בוא נקים, נייצר. כמו שב-2013, בנט, כשהוא רצה לשלב חרדים בתעסוקה ונתן פטורים, הוריד אז את גיל הפטור, הוא לא רק הוריד את גיל הפטור, אמר, עכשיו, גלגל עיניים, אמר, עכשיו החבר'ה השתלבו בתעסוקה, זה שטויות. הוא הקים מרכזי הכוון, קשרים של החברה החרדית, עולם התעסוקה היום יש בכל עיר, עם ריכוז חרדי, מרכז, שבן אדם מגיע, והוא מכווין אותו לעולם התעסוקה. אותו הדבר, אמרתי, נעשה, בשירות הצבאי, ישנם נערים שעזבו את עולם הישיבות. הם לא התחילו היום את הזמן. במקום להשאיר אותם ברחובות, נייצר גשר, בסוף הצבא הוא חלופה ראויה, הוא פתרון טוב, אם בונים את הגשר הנכון. אנחנו בשלוש שנים האלה בונים להם תרבות ערכית, תורנית, וככה הם משתלבים בצורה מיטבית. אז יכול להיות שזה הפתרון. הרב יונתן רייס, תודה רבה לך שהיית איתנו. ואנחנו עם זה סיימנו, אחרינו מהצד השני עם גיא זוהר, ואחריו שבע עם אוהב ורדי. סוף שבוע נעים לכם, להתראות.